הפעם אנחנו נקרא בספר שיחות הר"ן של רבי נחמן ברסלב באות צדי ג' וזה הולך ככה, דע שיש אור שהוא מאיר באלף עולמות. רבי נחמן אומר, תדע לך, יש איזה אור מסוים שהוא מאיר באלף עולמות. וזה האור, אין אדם פשוט יכול לקבל מחמת גודלו. רבי נחמן אומר, האור הזה, אנשים רגילים לא יכולים ליהנות מהאור הזה בגלל שהוא מאוד גדול. מה זאת אומרת? אז מה אם הוא מאוד גדול? אם הוא מאוד גדול, אז אפשר ליהנות ממנו. מה זה מפריע אם הוא גדול או קטן? אז רבי נחמן מסביר פה את העניין. וצריך לזה חכם גדול שיוכל לחלק אלפים למאות. דהיינו שיוכל לחלק האור גדול לחלקים קטנים, כדי שיוכלו הקטנים במעלה לקבלו מעט מעט. רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה ליהנות, תכף הוא יסביר למה אי אפשר ליהנות מהאור הזה. ולמה רק בגלל שהוא גדול אי אפשר ליהנות ממנו. אבל מה שהוא כותב, הוא כותב כדי שתוכל ליהנות ממנו בכל זאת. לשם כך אתה צריך חכם, אתה צריך להכיר מישהו חכם, שיכול לחלק אלפים למאות, ואז אותו חכם הזה שיכול לחלק אלפים למאות, איך אתה מסביר מה זה אומר, הוא בעצם יכול לקחת את האור הזה שמאיר באלף עולמות, לחלק אותו למאות, דענו לחלק אותו ליחידות קטנות ולתת לך ליהנות מהיחידות הקטנות, כי מהיחידה הגדולה אתה לא יכול ליהנות, רק מהיחידה המצומצמת אתה יכול ליהנות. וכמובן שהשאלה המתבקשת היא, זה, אז איך אותו חכם נהנה מהאור הגדול? כי מה אמרנו? אמרנו שהקטנים נהנים מזה שהחכם מחלק את האור הגדול לחתיכות קטנות, והחכם הגדול עצמו איך הוא נהנה מהאור הגדול. זאת אומרת, אם אי אפשר ליהנות ממנו, אז איך החכם עצמו הגדול איך הוא נהנה ממנו? אבל זה כבר תכף נסביר את העניין. ועכשיו רבי נחמן מסביר למה בעצם האדם לא יכול ליהנות מהאור הגדול הזה, ולמה הוא צריך שיבוא איזה חכם שיחלק אלפים למאות וייתן לו ליהנות מהאור. אז רבי נחמן מסביר, כמו למשל, כשאחד אומר פשט או חילוק גדול מאוד, ומחמת זה אין יכולים לקבל ממנו מחמת גדולו. רבי נחמן אומר, לפעמים נגיד אנשים לומדים איזה נושא, ופתאום מישהו אומר איזה דבר מאוד עמוק. אבל הדבר הזה הוא כל כך גדול, השכל הזה שהוא אמר לך הוא כל כך גדול, ש... אנשים לא יכולים להבין את הדבר הזה. למה הם לא יכולים להבין את הדבר? כי חצי פשט אי אפשר לקבל, כי אם כולה. מה הכוונה? הכוונה היא שנגיד שמישהו אומר לך איזה משהו מסוים, אז יש שני סוגי טקסטים, שני סוגי ידיעות. יש ידיעה שאתה יכול לדעת אותה גם באופן חלקי, אתה לא חייב לדעת את כולה. לדוגמה, נגיד ניקח את רשימת המילים. אתה יכול לדעת, נגיד שיש 10 מילים, אתה יכול להבין 5 מהם, ו5 לא להבין, אתה לא חייב. זה לא שאם לא הבנת את כל 10, אז לא הבנת שום מילה, כן? אבל יש לפעמים דברים מסוימים, רעיונות מסוימים, שאם לא הבנת את כל הרעיון כולו, אז לא הבנת, לא הבנת שום דבר. זאת אומרת, רק החיבור של כל הדברים ביחד, רק הם ההבנה. ועד שלא הבנת את הכל ביחד, בעצם לא הבנת שום דבר. והאור הזה הוא כל כך גדול, שהוא בעצם שכל אחד כל כך גדול, שאתה לא יכול להבין רק חלק ממנו. האור הזה הוא שכל, הבנה מסוימת, שאתה לא יכול להבין רק חלק ממנה. זו שהבנת את כולה או שלא הבנת אותה בכלל, אי אפשר להבין אותה באופן חלקי. אבל, אז מה עושים? ותכף נשאל פה שאלה מאוד רצינית, אבל כשמחלקים את הפשט והחילוק לחלקים ועניינים, אז אנחנו יכולים להבין כל עניין ועניין בפני מקומו. רבי נחמן אומר, אבל אם ניקח את אותו שכל גדול ונחלק אותו לחלקים קטנים, אז נוכל להבין כל חלק בפני עצמו, כן? והשאלה המתבקשת היא, כמובן, מה זאת אומרת? אז אם אפשר לקחת את השכל הזה ולחלק אותו לחלקים קטנים, אז למה מראש אתה אומר שאי אפשר ליהנות מחלק שלו? אני יכול לשמוע את כולו, להבין חלק שלו, וליהנות מחלק שלו. כי אם אתה בסופו של תהליך אתה אומר שאפשר לקחת את השכל הזה ולחלק אותו לחתיכות קטנות וליהנות ממנו על ידי החלוקה לחתיכות קטנות, זאת אומרת שאולי גם אפשר להבין אותו באופן חלקית וליהנות מהחלקים שהבנת בו. שאלה? משהו פה לא מסתדר? תכף ניתן תשובה להכל, נסביר להכל. כך, יש אור שהוא מאיר באלף עולמות והוא השגה אחת. דהיינו שאי אפשר להשיג אותו אלא כולה ולא במקצה, כי הוא אור אחד פשוט. אך תלמיד חכם, שהוא נוקם ונותר, הוא יכול לחלק אלפים למאות, דהיינו לחלק האור הגדול לחלקים, כדי שיוכלו לקבלו כנזכר לאל. רבי נחמן אומר לך,
תמיד יש אור מסוים, יש שכל מסוים שהוא מאוד גדול, הוא אור אחד פשוט. זאת אומרת, יש שכל אחד שהוא שכל אינסופי, אבל הוא שכל אחד, הוא לא כמה חלקים, הוא ישות אחת. ובגלל שהוא ישות אחת, אתה לא יכול להבין אותו. ואז תלמיד חכם, מה זה נקרא תלמיד חכם? בן אדם שהוא חכם אמיתי, זה נקרא תלמיד חכם, הוא יכול לחלק לך את השכל הגדול הזה לחתיכות קטנות, ואתה תבין אותו. ורבי נחמן אומר, אבל התלמיד חכם הזה צריך להיות תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר. כי יש הרבה סוגי תלמידי חכמים, כן? אם יש תלמידי חכמים שמשבחים אותם שהם לא נוקמים ונותרים, הוא תלמיד חכם שהוא סולח, מעביר עמידותיו, נחמד. רבי נחמן אומר, תלמיד חכם כזה שהוא נחמד מדי, הוא לא יכול לעזור לך. אתה צריך למצוא תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר, שהוא כמו מניה כזה, מתנהג, הוא על הפרינציפ, עשית לו משהו, הוא יעקוץ אותך בחזרה. הוא דווקא, שהוא נוקם ונותר, הוא דווקא יכול לעזור לך להסביר את השכל הגדול, לחלק אותו לחתיכות קטנות, ותכף רבי נחמן יבאר את העניין. ועכשיו נסביר את מה בעצם הכוונה. אז דע, שיש אור שהוא מאיר באלף עולמות. אז קודם כל, כעיקרון, קודם כל, בפשוטו אור, הכוונה, הבנת אלוהים. להבין מה זה אלוהים, זה נקרא אור שהוא מאיר באלף עולמות. עכשיו, קודם כל, אור פירושו שכל. כשרבי נחמן אומר אור, הכוונה אור השכל. כי השכל הוא אור גדול ומאיר בו בכל דרכיו, בחלק א' תורה א', כן? האור, מה מאיר לך בחיים? השכל. מה האור הגדול ביותר בעולם? איזה אור הגדול ביותר בעולם? האור אין סוף. עכשיו, רבי נחמן אמר שהוא מאיר באלף עולמות, כן? מצד האמת, אלף, זה לאו דווקא אלף, זה לא ספרו את זה אלף. זה הכוונה, כאילו, תמיד שזה מספר מאוד גדול, זה הכוונה אלף. תכף רבי נחמן יסביר שאלף בכלל הכוונה אלופו של עולם. זה לא מספר, הכוונה זה שכל מאוד גדול, זה הכוונה, זה נקרא אלף עולמות. כי רבי נחמן, בתורה אמצעות הדעה על מה, איך, בחלק א', בתורה כ"ד, שם רבי נחמן כותב, דע שיש אור שהוא למעלה מנפש רוח נשמה חיה, למעלה מנפש רוח נשמה, והוא מסביר שם שהמוחים מבטשים בכתר, ואז אתה משיג את האור אינסוף. רבי נחמן פה מדבר על הנושא של השגת האור אינסוף. עכשיו, מה זה נקרא אור אינסוף? אור אינסוף. מה זה נקרא אור אינסוף? אור אינסוף, בפשוטו, הכוונה להבין מה זה אלוהים. מישהו ברא את העולם, אתה צריך אחת ולתמיד להבין מה זה. מה זה המישהו הזה? מי זה? מה זה? אני אחדד יותר. זה לא מישהו ברא את העולם. העולם עצמו עשוי ממשהו. אנחנו עשויים חומר, שעשויים אטומים, שעשויים מפה, שעשויים משם, כן? בסופו של דבר הכל עשוי מזמן ומקום, והזמן והמקום עשויים מאור אינסוף, כי האור אינסוף מחוץ לזמן ולמקום. ולהבין את האור אינסוף, פירושו להצליח להבין מה זה הדבר שממנו עשוי הזמן והמקום. כי אם אתה לא מבין מה עשוי הזמן והמקום, אז אתה לא מבין שום דבר, כי אתה... כי אתה לא מבין, זאת אומרת, המילה אני, אתה לא מבין מה זה אני, כי אתה לא מבין, כי אתה צריך להבין בשלמות את הדבר, מה זה אני? זאת אומרת, אומר אני, אתה, עולם, חיים, מוות, זמן, מקום, מה זה? אם לא הבנת את הדבר שממנו עשוי הכל, אז לא הבנת שום דבר בעצם, כן? לא הבנת שום דבר בשלמות, רק נדמה לך שהבנת, אבל לא הבנת שום דבר. והאור הזה, ולהבין את האור אינסוף, פירושו שהאדם בתוך השכל שלו, האנושי, כן, מצליח להבין, להכיל בתוכו את המהות של אלוהים. זה הכוונה. עכשיו, למרות שרבי נחמן אומר שלא ידעו את מהותו של אלוהים גם עתיד לבוא, אף על פי כן יש בזה בחינות שונות, אבל אתה צריך, רבי נחמן שם התכוון, אתה לא תדע את מהותו של האלוהים הראשון, כי יש מקיף ומקיף עד אינסוף, ואת האלוהים הראשון בכל רשימת האלוהים, אותו אתה לא יכול להשיג, כן? אבל את אלוהים אתה יכול להשיג בבחינה מסוימת, תכלית הדעה שלא נדע, רצו ושוב וכו' וכו'. אבל בכל מקרה, האדם בשכל שלו פה צריך להבין מה זה אור אינסוף, מה זה אלוהים. מה זה? מה זה הדבר הזה? אלוהים ברא את העולם, מה זה? מי זה? זה מישהו? זה משהו? זה כוח? זה רצון? זה ישוע? זה תודעה? מה זה הדבר הזה? עכשיו אני אסביר את העניין עכשיו. רבי נחמן אומר, האור הזה אתה לא יכול לקבל אותו מחמת גודלו. מה הכוונה? בנושא פשוט, כן? הדבר הגדול ביותר בעולם, מה הוא? כלום. כלום זה הדבר הגדול ביותר בעולם. אני אסביר את התכף,
גם נראה פה בהמשך שרבי נחמן אומר, על ידי בחינת מה? מה? מה זה מה? מה זה כלום? יש בהשגות הרוחניות, יש דבר שנקרא השגת מה. ההשגה הגבוהה ביותר, זה נקרא השגת מה. ההשגה של האין סוף, זה נקרא השגת מה. השגת הכלום. מה זה כלום? כלום הכוונה בלתי מוגדר. אתה לא יכול להגדיר אותו, אתה לא יכול לחשוב עליו. אם אתה חושב על משהו, אתה צריך להגדיר אותו. אתה חושב, אתה מכניס אותו לתוכך, אבל אם הוא לא מוגדר, איך תכניס אותו לתוכך? זה נקרא השגת מה. בכל מקרה, האדם לא יכול להבין מה היה לפני הבריאה. למה? כי זה שכל מאוד, זה שכל מאוד גדול. עכשיו, אתה צריך לנסות להבין את הדבר הגדול בזה. עכשיו בואו נתרכז שנייה אחת. נגיד ניקח בעולם שלנו, מה הדבר הגדול ביותר בעולם שלנו? הזמן. והמקום, הם הכי גדולים. הזמן זה דבר, זה דבר ענק. אין לו התחלה ואין לו סוף. וגם המקום הוא ענק, אין לו התחלה ואין לו סוף, כן? עכשיו, אדם לא יכול בבת אחת לחשוב על כל המקום. בן אדם לא יכול בבת אחת לחשוב על כל המקום. האדם לא יכול בבת אחת לחשוב על כל הזמן. אבל, מחמת גודלו, אבל האדם כן יכול לחשוב על חלקים של זמן. הוא יכול לחשוב על השנה האחרונה, על ה-20 שנה, על מיליון שנה, הוא לא יכול לחשוב על כל הזמן. אותו דבר לגבי מקום. האדם לא יכול לחשוב על כל המקום, אבל הוא כן יכול לחשוב על מקום מסוים, על ארץ מסוימת, עיר מסוימת, כוכב מסוים. ופה, שזה נקרא בעצם שכל, שאתה לא יכול להשיג את כולו, אבל אתה יכול להשיג חלקים ממנו. כן? אבל פה זה שכל יותר גדול. כי, נסביר, כי, לדוגמה, לגבי הזמן, אתה יכול להבין באופן חלקי מה זה זמן. אתה לא צריך להבין מה זה כל הזמן. אתה יכול באופן חלקי להבין, הנה, זמן, מקום, מסוים, מוגדר, כן? אבל השכל של מה שמדובר פה זה מה שיש לפני הזמן והמקום. שממנו אתה לא יכול לחלק חלקים. כי בתוך הזמן והמקום, אתה יכול להגיד, בוא נחתוך חלקים מסוימים, זמן, מקום, וניקח חלקים מסוימים ונבין אותם. לכן אתה יכול להנות גם באופן חלקי, אבל השכל שלפני הזמן והמקום, אתה לא יכול לחלק בשום דבר, כי אין בו חלקים. הוא אין סוף, הוא ללא הגדרה, הוא ללא ישות, הוא ללא זמן וללא מקום, אז איך תחלק אותו? ולכן, או שהבנת אותו, או שלא הבנת אותו. או שבדרך פלא, על טבעית, איכשהו, somehow, איך שאומרים. או שבדרך פלא, הצלחת שיכולת התפיסה שלך תהיה מסוגלת להכיל את האינסוף, או שלא. כי יש פה עניין מהותי. יש פה עניין מהותי בדבר. בדרך אגב, אם אתה מצליח להשיג את האינסוף עצמו, כמובן שאתה יכול לחשוב על כל המקום, על כל הזמן. כי אם אתה מסוגל לחשוב על ההוויה שמהווה את הזמן ואת המקום, כל שכן שאתה יכול לחשוב על כל המקום, על כל הזמן. כי אתה יכול לחשוב על המהות שלהם, כי אתה יכול לחשוב על כל הזמן ועל כל הזמן כאן ישות אחת, על כל המקום כאן ישות אחת, ועל הזמן המקום בשניהם כישות אחת, שזה בעצם האור אינסוף. עכשיו, הסיבה שהאדם לא יכול להכיל את האור אינסוף, למה הוא לא יכול להכיל את האור אינסוף? מסיבה טכנית, למה? כי מחשבה זה בעצם צמצום. כשאתה חושב על משהו, אתה מצמצם אותו, אתה חושב, אתה מגביל את הדבר בתוכך. מה שנקרא, עלית למרום, שבית השבי, אתה מכניס לתוכך, זה נקרא שבי, זה נקרא להמשיך אלוהות לצוף צמצומים, כן? והאדם לא יכול להשיג את האור אינסוף בגלל בעיה טכנית שהתפיסה של האדם לא מסוגלת לתפוס דבר אינסופי כישות אחת בבת אחת, אין אפשרות. ולכן, או שבדרך כלשהי יכולת התפיסה שלך מאפשרת לך להשיג את האור אינסוף או שלא, זה הכל, אין פה שתי אפשרויות. ואם אתה יכול להשיג את האור אינסוף, אז הבנת אותו, ואם לא הבנת אותו בכלל. ולכן, כל זמן שבן אדם לא הבין את האור אינסוף, הוא בעצם לא הבין שום דבר. כי האור אינסוף זה המהות של הכל, זה האמצעות הדען, וזה האמצע של העולם. אם לא הבנת את המהות של העולם, אז לא הבנת שום דבר. אז מה יעשה האדם? איך האדם יכול ליהנות מאותו אור אינסופי? מה יעשה האדם כדי ליהנות מאותו אור אינסופי? אז רבי נחמן אומר, אתה צריך להכיר תלמיד חכם. התלמיד חכם הזה הוא צריך להיות מוקיר ויותר, ותכף נסביר את העניין של המוקיר ויותר. והתלמיד חכם הזה שהוא מוקיר ויותר, הוא יכול לחלק אלפים למאות. מה הכוונה לחלק אלפים למאות? כאן זה כמובן דימוי במשחקי מילים, אלפים, מאות, כי אלף זה יותר גדול ממאה, אתה יכול לחלק את האלף למאה. כוונה לחלק את הדבר גדול לחלקים קטנים. ובפשוטו זה אומר שה...
אדם החכם באמת, שהוא בדרך כזו או אחרת הצליח להבין את האור אינסוף, הצליח להשיג את השגת מה, ובפשוטו זה אומר שהאדם החכם באמת, שהוא בדרך כזו או אחרת הצליח להבין את האור אינסוף, הצליח להשיג את השגת מה, הצליח להבין את הדבר שאין לו הגדרה, כי אם הוא לא... שכל אחד ואחד ינסה לחשוב על כלום. אתה לא יכול לחשוב על כלום. אתה יכול לחשוב על מקום ריק אולי, כן? אבל על כלום אתה לא יכול לחשוב. אתה לא יכול לחשוב בעצם. אין אפשרות לא לחשוב. אתה יכול לחשוב על דבר ריק, אפור, שחור או לבן, כן? אבל על שום דבר אתה לא יכול לחשוב. למה? כי שום דבר הוא חסר הגדרה. אתה לא יכול להגדיר, לחשוב פירושו להגדיר. אתה לא יכול להגדיר דבר שהוא חסר הגדרה. אין אפשרות כזאת. ולכן אתה לא יכול לחשוב על שום דבר. אי אפשר לחשוב על כלום. עכשיו, התלמיד, שזה נקרא השגת מה. עכשיו, התלמיד חכם שהצליח להבין את השגת מה הזאת, שזה כבר שאלה אחרת איך, ובפשיטות נגיד איך, כי כשאתה משיג את כל מה שיש, ביד אנושי להשיג, אז שם שכלו שכל הנקנעים, תתאמץ לשכל שלך להבין הכל, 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 להבין, לא חייב לדעת, לא צריך, זה לא פונקציה כמותית של כמה אתה יודע, זה פונקציה כמה הבנת, עד איזה עומק הבנת את מה שאתה יודע. אפילו דבר אחד, עד איזה עומק הבנת אותו. אם תגיע לקצה גבול של מה שאתה מסוגל להבין, אתה תבין גם מה זה אור אינסוף. ככה זה עובד. בשלבים הזה אתה תבין אחר כך עוד פעם ועוד פעם יותר ויותר טוב את האור אינסוף. בכל מקרה, התלמיד חכם, מה שהוא עושה, מה הוא עושה? הוא לוקח את האור אינסוף הזה, והוא מחלק אותו לחתיכות הקטנות, והוא נותן לך ליהנות מהחתיכות הקטנות. עכשיו השאלה נשאלת זה היא, מה זאת אומרת, אדם חכם מחלק את האור הזה לחתיכות קטנות? הרי האור הזה הרי אי אפשר לחלק אותו לחתיכות קטנות. או שהבנת אותו את כולו, או שלא הבנת אותו. אז איך הוא מחלק אותו לחתיכות קטנות? אז התשובה היא שאדם חכם לא באמת מחלק את האור עצמו לחתיכות קטנות. הכוונה היא שאדם חכם לוקח צמצומים מסוימים ונותן לך ליהנות מהם, ובתוכם מלביש לך את ההתנוצצות, את האור הזה, אבל בהתנוצצות, בהשתקפות. כמו שרבי נחמן מביא בתורה משר לסכינה, שיש לך רק השתקפות של הדבר. זאת אומרת, אתה לא יכול לראות את הדבר עצמו, אתה יכול לראות רק את ההשתקפות שלו. אז את הדבר עצמו, את האור אינסוף עצמו, או שהבנת אותו או שלא הבנת אותו. מה שרבי נחמן אומר, כל הספר שלי זה רק הקדמות. זה רק בחינות. אבל זה לא המכוון. המכוון זה משהו אחר. וכמגיע למכוון, זורק את ההקדמות ונשאר במכוון. כי כל השכל, נגיד של רבי נחמן, מה שאני אומר וכו' וכו', זה רק נותן לך כיווני חשיבה שבאמצעותם אולי תקבל שכל ותבין את השכל הגדול האמיתי. התכלית זה לא להבין את ההקדמות, התכלית זה שתבין את מה שמעבר, את הדבר שמעבר. והדבר שמעבר הזה הוא כל כך גדול שאי אפשר להסביר אותו, כן? ולכן אתה רק יכול להסביר רמזים אליו. למשל ונמשל, כל מיני דברים, שאם תבין את כל מה שהסבירו לך, אז אתה פתאום תבין, או, עכשיו הבנתי משהו חדש ואתה תשתוק, כי אתה אי אפשר להסביר את זה מרוב שזה גדול, אי אפשר לחשוב על זה. אם אפשר לחשוב על זה, אז אפשר להסביר את זה, אם אפשר להסביר את זה, אפשר לחשוב על זה, אבל אם זה השגת מה, אם זה דבר שאי אפשר לחשוב עליו, אז אם אי אפשר לחשוב עליו, איך אפשר להסביר אותו? עכשיו, אז השאלה נשאלת, אם אי אפשר לחשוב עליו, אז איך אפשר להשיג אותו? שאלה אחרת, כן? אבל בעיקרון, אם אי אפשר לחשוב עליו בצורה שכלית, אז גם אי אפשר להסביר אותו בצורה שכלית, זה הכוונה. בכל מקרה, אז החכם, מה שהוא עושה, הוא לוקח את האור אינסוף, הוא לוקח את השכל, את מהותו של אלוהים, והוא נותן לך כל מיני פירושים בעניינים, שבאמצעותם הוא מחלק לך את זה לחתיכות קטנות, ובאמצעותם זה בעצם הוא נותן לך הקדמות, שבאמצעותם בסופו של תהליך אתה תצליח להשיג את מהות האלוהים, ואני אתן דוגמה לצורך העניין, כן? אני אתן דוגמה, נניח, העולם שלנו זה עולם של צמצומים של הגדרות. עכשיו, מה זה אלוהים? אלוהים בצורך העניין פירושו הישות שאינה מוגדרת. הדבר שאי אפשר להגדיר אותו, כי אם אתה מגדיר אותו הוא לא אלוהים. אתה בעצם הפרדת אותו משאר הדברים, אז הוא לא אינסופי, ואם הוא לא אינסופי אז הוא לא אלוהים. ולכן אפילו לומר שיש אלוהים, זה במאמר מוסגר, אפילו לומר שיש אלוהים גם זה נקרא צמצום. כי אמרת שיש אלוהים, פירושו שאמרת שיש דבר שזה לא אלוהים, אז בעצם אמרת שאלוהים הוא לא אינסופי, כי אם יש אלוהים,
זאת אומרת שיש דבר שהוא לא אלוהים, ואם יש דבר שכאילו הכל זה אלוהים, אז למה אתה צריך להגיד שזה אלוהים? מה זה אלוהים? שכל מה שישנו זה אלוהים. היד הזאת היא אלוהים? אם היא אלוהים, אז למה אתה צריך להגיד שיש אלוהים? כל דבר זה אלוהים. ואם אתה אומר, לא, היד הזאת זה לא אלוהים, אבל יש אלוהים. זאת אומרת שאמרת שאלוהים הוא לא אינסופי, כי אמרת שהוא לא היד הזאת. אז אם הוא לא היד הזאת, אז הוא לא אינסופי. אם הוא לא אינסופי, אז הוא לא אלוהים. כן, לכן אף פעם אי אפשר להגדיר את אלוהים, ואפילו לומר שהוא קיים, גם את זה אי אפשר מצד האמת. כי אם אמרת שהוא קיים, בעצם אמרת שיש משהו שזה לא הוא, אז הוא לא אינסופי וכו' וכו'. בכל מקרה, אלוהים פירושו הישות שאינה מוגדרת. עכשיו, איך אפשר לגרום לבן אדם לחוות חוסר הגדרה מוחלטת בשלמות? מה זה נקרא חוסר הגדרה מוחלטת בשלמות? שהאדם כל כך נמצא בחוויית חוסר הגדרה, עד כדי כך שהוא לא חווה את ההפרדה שבין אני ללא אני. מה שרבי נחמן אומר, מה שרבי נחמן אומר בחלק א', שלא ידע איש, שאפילו משה לא ידע את עצמו, כי בזמן ביטול, השכל לא ידע שהוא עצמו קיים. זה נקרא שאתה נמצא בחוסר הגדרה מוחלטת, אתה אפילו לא יודע שאתה עצמך קיים. אין לך שום הגדרה רגשית, שום הגדרת רצון, מה שנקרא רצון אין סוף, אין לך שום הגדרת רצון, שום הגדרת רגש, שום הגדרת אישות, שום דבר. עכשיו, איך אפשר לעזור לבן אדם לחוות את הדבר הזה? תן את הדוגמה הכי פשוטה בעולם. בן אדם יש לו איזה בעיה, בא לבן אדם חכם אחר, ועכשיו הוא בא לחכם, ואז החכם מנסה לגרום לאותו אדם להבין את השכל הגדול של החוסר הגדרה. למה? כי אם אין לך שום הגדרה, אז לא יכול להיות לך רע. קודם כל, רע בטוח לא יכול להיות לך, כי אם אתה לא מגדיר שום דבר, אז אתה לא רוצה שום דבר, אז רע בטוח לא יכול להיות לך, כן? עכשיו, אבל טוב כן יכול להיות לך. למה טוב כן יכול להיות לך? אני אחדד. טוב, רגיל, לא יכול להיות לך. אתה לא יכול, אם אתה לא רוצה שום דבר, איך יהיה לך טוב? אתה גם לא רוצה שום דבר. אבל יהיה לך טוב של דבקות, זה נקרא. טוב של חיבור. כי אם אתה לא רוצה שום דבר, אז אתה נמצא בחיבור מוחלט למציאות, מה שנקרא הרמוניה מוחלטת, זה נקרא טוב אחר. עכשיו, החכם האמיתי רוצה להביא אותך להנאה הזאת, אבל איך הוא יביא אותך? אז ברגע שאתה בא אליו עם איזה בעיה, אתה אומר לו, תגיד לי, אני צריך לעשות את הדבר הזה או לא לעשות? אז הטיפש יגיד לך, היועץ הטיפש יגיד לך, תעשה, אל תעשה, כן תעשה, אל תעשה. קחי תבקר לך מה לעשות, כמו התורה של היהודים, שהיא כל הזמן אומרת לך, תעשה מצוות, על זה תעשה, זה אל תעשה, זה אל תעשה, ואל תעשה. כל מי תסכים במה לעשות, לעשות או לא לעשות, זאת השאלה. אבל החכם לא אומר לך, תעשה או לא תעשה. החכם מנסה להלביש לך שכל, החכם מסביר לך, תקשיב. זה לא משנה מה תעשה, משנה שתבין שזה לא משנה מה תעשה. עוד פעם, החכם לא יגיד לך מה לעשות, החכם יגיד לך, אתה רוצה לדעת מה משנה? משנה שתבין שזה לא משנה מה תעשה. מה זאת אומרת? החכם לקח את הבן אדם בא עם איזו התלבטות לעשות ככה או לעשות ככה, ובנפרדות הוא חושב שיש הבדל בין זה לזה, יש הבדל. אז החכם אומר לך, תקשיב, אין הבדל, תחזיר אותם למצב הבלתי מוגדר, כי אל תפריד בין האפשרויות, אל תגיד זה טוב וזה רע, אל תפריד אותם, תבין שזה, תחזור למצב של חוסר הגדרה, תחזור למצב שבו אין הגדרת טוב ורע. ולכן החכם לא יגיד לך מה לעשות, החכם יגיד לך מה להבין, הוא יגיד לך ויסביר לך, הוא יגיד לך תקשיב, אתה רוצה שיהיה לך טוב, זה לא משנה מה תעשה. אתה רוצה להיות דתי, אתה לא רוצה, אתה רוצה לעשות ברית מילה, תעשה, לא רוצה, זה לא משנה, רוצה לצום בכיפור, תצום, לא רוצה, לא משנה, רוצה להתגרש, רוצה להתחתן, רוצה לקפוץ מהגג, לא רוצה, לא משנה, אין משמעות. השאלה מה הבנת? האם הבנת שזה אחד או לא הבנת? כי אם לא הבנת שזה אחד, אז לא יעזור לך שום דבר, אתה יכול, מה שלא תעשה, אתה תמשיך לסבול. כי אתה עדיין נאחז בצמצום. אבל אם הבנת שזה אחד, אז זה כבר לא משנה מה תעשה, אתה כבר חוזר למצב של אלוהים, למצב של חוסר הגדרה לפני בריאת העולם, זה כבר לא משנה מה תעשה. אתה יכול לעשות, אתה יכול לעשות, זה לא משנה, יש לך בחירה חופשית מלאה אם לעשות או לא לעשות. איך מתבצעת הבחירה החופשית אחרי שהכל אחד, זה שאלה אחרת. אבל בעיקרון, הרעיון שהחכם מנסה להכניס לך להבנה שתבין שהכל אחד, זה הרעיון שלוקחים את החוסר הגדרה המוחלטת ומלבישים לך את השכל הזה בכל מיני צמצומים, בכל מיני עצות, בכל מיני רעיונות, בכל מיני דברים. או נגיד שחכם לוקח שני דברים ומסביר לך למה זה נכון ולמה גם ההפך שלו נכון. מה בעצם יש בתהליך הזה? בעצם הוא מנסים לגרום לך להבין
שתבין שההפכים בכלל אחד. שזה נקרא לקחת את השכל הגדול ולחלק לך אותו לחתיכות קטנות ולהביא לך אותו. ואז, עכשיו, בפועל, בתכלס, מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, האדם לא יכול ליהנות מהאור הגדול. אז אם תתקרב לחכם אמיתי שנוקם ונותר, הוא יכול לגרום לך ליהנות מהאור הגדול, מצמצומים של האור הגדול. למה? כי כל אחד ואחד יודע, נגיד שבן אדם יש לו התלבטות אם לעבור דירה או לא לעבור דירה. עכשיו, כל בן אדם יודע שאם הוא יעבור דירה, הוא תמיד יהיה לו בראש, אבל אולי לא הייתי צריך לעבור דירה. ואם הוא לא יעבור דירה, תמיד יהיה לו בראש, אבל אולי אני צריך לעבור דירה. לא משנה מה הוא יעשה, הוא תמיד יהיה לו רע. אבל אם הוא יבין בשכל מסוים שזה לא משנה אם הוא עובר דירה או לא עובר דירה, אז זה חוויה אחרת לגמרי. זה נקרא שהאדם נהנה מהדבקות של אין סוף. האדם חווה הנאה מאין סוף, מאין הגדרה. אין לו הגדרה של לעבור דירה או לא לעבור דירה, ואז הוא בעצם חווה את הסוג של הדבקות. אם הוא באמת מצליח להגיע להשתוות מוחלטת, שאין שום משמעות עבורי אם עובר דירה או לא עובר דירה. זה מצב שבו אין לך ספק אם לעבור או לא. כי אם תעבור, אתה תמיד תגיד אולי לא הייתי צריך. אם לא תעבור, אתה תגיד אולי אני צריך. אבל אם תקבל שכל שתמיד שזה אחד, אז אתה חי חיים טובים באמת. כן, שזה נקרא שהחכם בעצה שלו, שנותן לך שכל, שאתה מבין שזה אחד, על ידי זה הוא גורם לך ליהנות מהדבקות של האין סוף. ועכשיו, רבי נחמן אומר, אבל תדע לך שרק תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר, רק הוא יכול לקחת את השכל הגדול הזה ולתת לך אותו. עכשיו, בעניין זה שתלמיד חכם שנוקם ונותר יכול לחלק אלפים למאות, הוא מפורש. רבי נחמן היה צריך, בשביל הכסילים שישבו סביבו, היה צריך להביא להם הוכחות מפסוקים שמה שהוא אומר זה נכון, כי לא היו מאמינים. אז הוא אומר, בוא נביא להם איזה פסוק שיבינו שמה שאני אומר זה נכון. אז הוא הביא פסוק שכתוב, בשונה בדבר מפריד אלוף, פרש רש"י, דהיינו שנוקם ונותר, ושונה בדבר שעשה לו חברו, מפריד אלופו שלם, כך פרש רש"י. רבי נחמן אומר, אבל תלמיד חכם צריך די קל להיות נוקם ונותר. רבי נחמן אומר, ושונה בדבר מפריד אלוף. אם מישהו עושה לך משהו ואתה ממשיך לחשוב על זה, ואתה מנסה להתנקם בו, אתה מפריד אלוף. אתה מפריד את אלופו של עולם, אתה כופר באלוהים. כי אם אתה מאמין באלוהים, למה אתה נוקם ונותר? הכל באלוהים. אז למה אתה נוקם ונותר בחברך? הוא רק שליח של אלוהים. אתה רוצה תנקום באלוהים, אבל מה אתה רוצה מחברך? אל תנקום בחברך. חברך הוא לא הוא רק המקל, מה אתה רוצה מחברך? אבל רבי נחמן אומר, אבל תלמיד חכם צריך די קל להיות נוקם ונותר. כמו שאמרו, חמש זכם אמרה, כל תלמיד חכם שלא נוקם ונותר וכו'. ורבי נחמן אומר, לא, אבל תלמיד חכם כן צריך להיות נוקם ונותר. ותכף נסביר את המהות של הנוקם ונותר, כי השאלה היא, זה אם הוא נוקם ונותר, אז במה הוא, למה הוא תלמיד חכם? מה כל כך חכם בו אם הוא נוקם ונותר? מה? כי אם מי שנוקם ונותר מפריד את אלופו של עולם, דיינו אם במקום בלנטור זה נקרא לכפור באלוהים, אז מה זאת אומרת לתלמיד חכם שהוא רק אם הוא נוקם ונותר, רק הוא יכול לעזור לך? לא רק שלא ברור איך הוא יכול לעזור לך, גם לא ברור בכלל למה הוא נקרא תלמיד חכם, הוא נוקם ונותר. איך אמרת שהוא תלמיד חכם, הוא נוקם ונותר? אך פירוש הפסוק הוא כנראה שתלמיד חכם שהוא נוקם ונותר יכול לחלק אלפים למאות, וזה בשונה בדבר, היינו נוקם ונותר מפריד אלוף, אמרנו שהוא מפריד ומחלק אלפים למאות כנראה. רבי נחמן דווקא פירש הפוך. רבי נחמן לקח את פירוש רש"י והפך אותו בדיוק. רבי נחמן אמר, לא, בשונה בדבר, מי שנוקם ונותר מפריד אלוף. לא מפריד אלוף באופן נגטיבי, באופן שלישי, זה לא טוב, אלא מפריד אלוף באופן חיובי. מפריד אלוף, הכוונה היא שהוא מפריד את אלופו של עולם, הוא מסוגל לקחת את אלופו של עולם את האור הנסוף, ולהפריד אותו, להתחיל לחלק לך אותו לחתיכות קטנות, ולתת לך ליהנות מהאור הנסוף. וזה שאמרו, חכמנו זכר לברכה, אם ראית תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר כנחש, חוגרו על מותניך לסוף שתנאו את תלמודו, כדי שהוא נוקם ונותר, על ידי זה יכול לחלק אלפים מאוד, דענו לחלק גדול לחלקים, על ידי זה יכולים ליהנות מתלמודו ולקבל ממנו, כי בלי זה אי אפשר לקבל מחמת גודל האור. בנחם לא, ולכן רק תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר, ותכף כמובן נסביר את העניין, אבל רק הוא יכול לחלק לך את האלפים למאות. עכשיו ממשיך רבי נחמן ואומר, אבל השכל והטעם של עניין זה, מפני מה מישהו נוקם ונותר יכול לחלק אלפים ממאות וכו' וכו', זה עמוק עמוק מימצאנו. רבי נחמן אומר, להבין למה רק תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר, למה רק הוא יכול לעזור לך, זה שכל גדול מאוד, ותכף
נסביר את העניין הזה של הנוקם ונוטר. ומה בעצם העניין של הנוקם ונוטר? מה בעצם העניין פה? אז רבי נחמן, אני רק אביא איזה מבואה אחת, אבל כמובן הדבר הזה הוא יותר עמוק. אז רבי נחמן, לדוגמה, בתורה קרטליטה, רבי נחמן שם מסביר ש... מה זה שעשוע עולם הבא? מה זה שעשוע עולם הבא? רבי נחמן אומר, תדע לך ששעשוע עולם הבא זה שכל מאוד גדול גדול, התכלית של העולם הזה מאוד גדולה, ואי אפשר לקרב את זה התכלית למחשבות בני אדם. אי אפשר להסביר לאנשים מה התכלית של העולם. ככה רבי נחמן כותב. אבל רבי נחמן אומר, ותדע לך שהתכלית זה שעשוע עולם הבא, אבל השעשוע הזה הוא מאוד גדול ואי אפשר להבין אותו, בדיוק כאנלוגיה למה שכתוב פה, שאי אפשר להסביר לאנשים את האור אין סוף. רבי נחמן שם כותב, אבל אתה יודע, מה הדבר הקרוב ביותר בעולם הזה לשעשוע עולם הבא? אם אתה רוצה לדעת מה זה שעשוע עולם הבא, מה הדבר הכי דומה בעולם הזה לשעשוע עולם הבא? מה? ללמוד גמרא בבית כנסת? זה אפילו לא שעשוע עולם הזה בקושי. אתה רוצה שזה יהיה שעשוע עולם הבא? אז רבי נחמן אומר, הדבר הכי קרוב בעולם הזה לשעשוע עולם הבא זה המתקת הכעס ברחמים. כשבא האדם בכלל כעס, לא יפעל חזריות על המתיק את הכעס ברחמים. מה הכוונה? הכוונה כאן היא די פשוטה. רבי נחמן נביא במקום אחר, שהאדם לא יכול להיות בצפון ובדרום בבת אחת. הרוצה להחכים ידרים, הרוצה להשאיר יצפין. אתה לא יכול בבת אחת להיות בצפון ובדרום. אתה צריך לבחור מה אתה רוצה. אתה רוצה חוכמה, רוצה כסף. שבפשט זה אומר, אתה צריך לבחור מה אתה רוצה. אתה רוצה להתקרב לאלוהים או שאתה רוצה להמשיך להיות פה בעולם הזה? פשוט תבחר, אתה רוצה בנפרדות או רוצה באחדות. אתה חייב לנקוט עמדה. אתה חייב להשתמש בכוח הבחירה שלך ולבחור מה אתה באמת רוצה. אתה באמת רוצה את השכל של האחדות או שאתה רוצה להמשיך להתקע כאן בנפרדות? מה אתה באמת רוצה? אבל רבי נחמן אומר שזה בעצם שם לנו בקונטרסט את ה... תלמיד חכם ואתה נוקם ונותר. אתה חייב לבחור האם אתה רוצה להיות נוקם ונותר או שאתה רוצה להיות תלמיד חכם. אתה לא יכול להיות גם תלמיד חכם וגם נוקם ונותר. כי אם אתה נוקם ונותר, אתה מפריד אלופו של עולם. אתה כופר באלוהים. אז איך תהיה תלמיד חכם? איך תהיה חכם, צדיק וכו'. ורבי נחמן אבל אומר, לא, דווקא מישהו נוקם ונותר הוא דווקא, לא רק שהוא לא כופר באלופו של עולם, אלא שהוא מגלה לך את אלופו של עולם, כי הוא מפריד אלוף, הוא לוקח את האלוף, את האין סוף, ונותן לך עוד להבין אותו בכלל. מה העניין? העניין הוא די פשוט. נוקם ונותר פירושו כעס, כן? כעס, נוקם ונותר כועס. עכשיו, ואפשר לחקור ולהתעמק בעניין של הנוקם ונותר, אבל מהותו של הנוקם ונותר זה כעס, זה רע, זה קליפות, זה דינים, זה לבושים, זה כפירה, זה אפיקורסות, זה מפריד אלוף, וכו' וכו'. עכשיו, כל הבחינות האלה של מפריד אלוף, מה זה מפריד אלוף? מפריד אלוף זה כפירה בעיקר, אתה מפריד אלוף, אתה מפריד את אלופו של עולם הבריאה. כי אם יש את אלופו של עולם שהוא עושה את הכל, ואתה נוקם ונותר, אז אתה מפריד אלוף, אתה כופר באלוהים. אבל, וכל הבחינות האלה, הן מנוגדות באופן מוחלט לאלוף, לאלופו של עולם. או שאתה תלמיד חכם, ואתה לא נוקם ונותר, ואתה מחובר לאלופו של עולם, והכל אחד, והכל טוב, ואז אין לך כעס וכו' וכו', או שאתה נמצא בשיגונות של העולם הזה. אבל, יש בחינה גבוהה יותר, שהיא המתקת הכעס ברחמים. מה זה נקרא המתקת הכעס ברחמים? שאתה מסוגל להכיל בתוכך דינים, ממון, כפי שרבי נחמן לדוגמה אמר, שהיכולת שלו להכיל ממון היא חידוש אצל השם יתברך. הוא אומר, אצל השם יתברך יש כמה חידושים. ואחד החידושים של אלוהים, במה אלוהים מתגאה? כמובן שזה לא מישהו, אלוהים זה לא מישהו, וזה לא כפשוטו, אבל זה רק בטרמינולוגיה. רבי נחמן אומר, החידוש שאני יכול לקבל הרבה ממון, ולא יצא שום שינוי בכלל. אני יכול לקבל הרבה כסף, ולי אישית זה לא ישנה, כי אני נמצא באחדות מוחלטת. כי כל החכמים, כל אלה שחושבים שהם צדיקים גדולים, הם... יכול להיות שהם רחוקים את האבות, כן? הם רחוקים את האבות מרחאות. אבל זה רק בחיצוניות שלהם. כי אם עכשיו תביא להם את האבות, הם ייהנו מה את האבות. גם אותם חוכמולוגים גדולים שחושבים שהם רחוקים את האבות, אבל אם עכשיו תביא להם את האבה, אם עכשיו תביא להם כסף, תביא להם מישהו, תביא להם אוכל, הם נהנים מזה.
כן מאמון, לא באמת לא נהנים מזה. והצדיק האמיתי, אבל יש דרגה יותר גבוהה. עכשיו, הצדיקים, יש עכשיו סוג אחר של אנשים שחושבים שהם צדיקים, שהם, הוא אומר, אני גם אם תביא לי אוכל, אני לא ינה ממנו. גם אם אני אהיה מישהי, לא ינה מזה. גם אם אני יהיה לי כסף, לא ינה מזה. אבל הצדיק עוד, ולמה הוא חושב שזה גדולה? כי הוא אומר, אני לא נהנה בדברים בשמים. אני מחובר לאלוהים, אני לא נהנה בדברים בשמים. עכשיו, זה עדיין נקרא דרגה נמוכה. למה זה דרגה נמוכה? כי ברגע שאתה אומר, יש פה כמה עניינים ונסביר אותם, כי ברגע שאתה אומר, יש ככה, יש את אלה ששקועים בתאוות, יש את אלה שרחוקים מהתאוות, אבל אם תביא להם את התאוות, הם עדיין ייהנו מהם. יש את אלה שגם אם תביא להם את התאוות, הם לא ייהנו מהם. אבל כולם, כולל כולם, ברמת הפוטנציאל האנושי שלהם, הם לא יכולים להתחייב שאפילו בתיאוריה הם לא ייהנו מתאוות. זאת אומרת, גם אלה שנהנים מתאוות, הם בכלל שוכחים את אלוהים. אלה שלא נהנים מתאוות, שהם רחוקים מתאוות פיזית, לא שהם לא נהנים, שהם רחוקים מתאוות, הם גם כן לא כל כך קרובים לאלוהים, כי הם עדיין יכולים ליפול לתוך התאוות. אלה שהם, גם אם הם יהיו בתוך התאוות, הם לא ייהנו מזה, גם הם לא בשלמות. למה לא בשלמות? כי הם לא ביטלו את הרע בשורשו. כאילו, למרות שהם לא נהנים, הם עדיין לא מסוגלים להכיל את ההנאה. כי מה העניין? העניין הוא די פשוט. הלוגיקה פה היא די פשוטה. יש אתאיסטים שחושבים שאלוהים זה בשמיים נמצא. יש עולם ויש אלוהים. כמו כל התורה של היהודים, שאומרת יש איזה אלוהים בשמיים, יש אותך, אתה כפוף לו, ואתה עושה מצוות, עבירות וכו' וכו'. זה האתאיסטים אומרים. ולכן, כפועל יוצא מהכפירה הזאת שאתה ואלוהים ושתי ישויות שונות, אז עכשיו אתה צריך מצוות, עבירות, והשלמות זה בכלל להתקרב לאלוהים, ואם אתה נהנה מאיזו תאווה גשמית, אז אתה בעצם מתרחב מאלוהים. למה? כי במקום ליהנות מאלוהים, אתה נהנה מהתאווה. מה פתאום? אתה צריך ליהנות מהשורש, למה אתה נהנה מהתאווה? אבל השלמות, מה השלמות? השלמות זה שאתה מבין שהכל אחד. אם כאשר אתה נהנה מהדבר הגשמי, נהנה ממנו, אם אתה בעצם נהנה מהאלוהות שבדבר, זה השלמות. זאת אומרת שאתה יכול ליהנות מהגשמי, יכול ליהנות ממנו, כן? אתה לא בורח מתאוות. אתה גם לא רודף אחרי תאוות. למה אתה לא בורח ולא רודף? כי כל העולם הזה מלא תאוות. אם אתה נמצא בתוך אינסוף תאוות, אתה לא צריך לרדוף. אתה לא רודף, לא כי תאוות לא מעניינות אותך, תאוות מעניינות אותך, אתה לא רודף, כי יש לך מספיק תאוות סביבך, למה אתה צריך לרדוף? הכל זה תאוות. אבל אם אתה מסוגל בתוך התאוות לחוות את הדבקות, זה השלמות. זה מה שרבי נחמן מבאר על הנושא של פגם הברית בחלק א', אבל שם הוא כותב, אבל הצדיק האמיתי הוא נהנה מהאותיות שיש בכל דבר. הוא לא נהנה מהנאה הרשמית, הוא נהנה מהשכל שמלובש שם, מהצמצומים שנמצאים שם. הוא כן נהנה. בגשמיות הוא נהנה, אבל הוא חווה את זה כהנאה רוחנית בכלל, לא כהנאה גשמית. וזה השלמות, שאתה מסוגל להיות דבר והיפוכו. כי יש בזה הרבה היבטים, הרבה עניינים, אבל אני רק נותן כל מיני דוגמאות, כל מיני כיוונים שהבנה מתבונן בהם. כי לדוגמה, כל מה שאלוהים עושה, זה עצבות. אלוהים הוא מאוד עצוב. למה אלוהים הוא מאוד עצוב? כי הוא כל הזמן משנה את העולם. הוא כל הזמן עושה ככה ועושה ככה ולא משנה. הוא אף פעם לא מסוגל להיות שמח, אלוהים. אם הוא היה כל כך שמח, למה הוא כל הזמן משנה את מה שהוא עושה? ויותר מזה, אנחנו קיימים בזכות זה שאלוהים היה עצוב. למה אלוהים היה עצוב? כי אם הוא לא היה עצוב, הוא לא היה בורא את העולם. שיאמם לו, היה לו רע, הוא רצה להיטיב, לא משנה, זה נקרא עצוב. כי מישהו שיש לו שלמות. הוא לא אומר אני רוצה להיטיב, אני לא רוצה כלום, יש לי שלמות. אבל בזכות העצבות של אלוהים אנחנו קיימים. אלא מה? שאצל אלוהים, אצלו אין הבדל בלפני לאחרי. מבחינתו, הוא יכול להכיל בתוכו את הדינים, ואף על פי כן להיות בלי שום חיסרון. אלוהים מהווה את כל מה שישנו, ואף על פי כן הוא איננו. אלוהים מהווה את כל הנפרדות, ואף על פי כן הוא שיא האחדות. זה השלמות. כי בשכל של העולם הזה אתה צריך לבחור או אחדות או נפרדות, או תלמיד חכם או לוקה מנותר, תבחר. או
לכעוס או להיות רגוע, אתה לא יכול גם וגם. אבל אלוהים, כל מה שהוא עושה, זה נקרא כעס. כי מי עושה? רק מי שכועס עושה. כל עשייה בעולם שבן אדם עושה, זה כעס. כי אם אתה לא כועס על המציאות, למה אתה מנסה לשנות אותה? אפילו אני חושב שאני מדבר, זה נקרא כעס, למה זה כעס? כי מה לי טוב, ואני מרוצה במציאות, למה אני צריך לנסות לדבר? למה לדבר? למה לשנות את המציאות בכלל? כן? הכל טוב, למה אתה מדבר? אבל הרעיון הוא, גם אלוהים, כאשר הוא עושה פעולות. ואלוהים עוד פעם, אלוהים זה לא מישהו, הכוונה היא, כאשר אנחנו מסתכלים על כוח שמניע את העולם, אנחנו מנסים לחשוב על השלמות שלו, אז אנחנו רואים, כאשר הוא מפעיל תהליכים מסוימים, זה מבטא שכביכול הוא כועס, כי הוא מנסה לשנות, כן? אבל הרעיון הוא שהאלוהים האמיתי, יש שני אלוהים. יש את האלוהים שבועת העולם, ויש את האלוהים הגדול יותר, מה זה אלוהים הגדול יותר? כוונה, יש תפיסת אלוהות גדולה יותר, שבא הכל אחד, שבא הבורא והבריאה זה אחד, ואז בעצם שהמחויב המציאות ואפשרי המציאות זה אישות אחת. כל מה שנכון לגבי מחויב המציאות, לגבי אלוהים, נכון לגבי כל אחת מהישויות שבעולם. וכל מה שנכון לגבי כל אחת מהישויות שבעולם, נכון גם לגבי אלוהים, שזה בלתי נתפס, כן? אבל זה נקרא תפיסת האחדות, שהכל אחד מוחלט. ובתפיסת האחדות הזאת אתה יכול להיות גם בגלל, כי רבי נחמן אומר, אדם רגיל לא יכול להיות בצפון ובדרום בבת אחת. אבל מישהו איננו, מישהו נכלל באינסוף, הוא יכול גם בצפון וגם בדרום. אתה יכול גם להיות בענייני העולם הזה, וגם אין לך שום קשר לפה, אתה בכלל לא קיים בכלל. כמו אלוהים, גם מהווה את הכל, אף על פי כן הוא איננו. הכל אחד. למרות שיש לנו נפרדות מוחלטת, מקום וזמן ולפני ואחרי, מפרספקטיב משמעת זה אחד מוחלט שאין שום דבר, שזה נקרא. תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר, כי תלמיד חכם, דהיינו, כל התלמידי חכמים שיש היום, מכל הסוגים, לא דווקא הדתיים, כן, אני מדבר על האנשים החכמים שיש היום, שהם עדיין בנפרדות, הם לא מסוגלים להיות גם וגם, הם אומרים לך או רוחניות או גשמיות. וגם החוכמולוגים שאומרים לך, תעשה את, את הגשמיות בצורה רוחנית, זה הכל חרטבונות, כן, כי אדם רוחני אמיתי זה בן אדם שלא מעניין אותו רוחניות. רוחני אמיתי פירושו אדם שלא מעניין אותו רוחניות בכלל. עכשיו אין דבר כזה, כי גם המטריאליסטים, שהם כביכול חומריים, הם גם כן איכשהו מתעניינים ברוחניות. משהו כלשהו, יש להם איזו פרספקטיבה של ויש מעבר, משהו מהנה אותה מעבר לחומר. כן, כולם רוחניים בצורה כזו או אחרת. ורוחני אמיתי זה בן אדם שאין אצלו שום הבדל בשום צורה בין רוחניות לגשמיות. אדם אמיתי מוחלט זה מישהו שאין אצלו שום הבדל בין אמת לשקר. אם אתה מחפש את האמת, אתה לא מספיק אמיתי. אם היית כל כך אמיתי, היית מבין שהכל אמיתי, ואז לא היית מחפש את האמת. אם היית כל כך חכם, לא היית מחפש את החוכמה, כי הכל זה חוכמה. אם אתה חכם, יש הרבה אנשים שאומרים שהם לא מסוגלים ליהנות מדברים מסוימים, כי זה פשוט מדי עבורם. אומרים, אני חכם, אני לא יכול ליהנות מהדבר הזה, הדבר הזה מטופש, לא לרמה שלי. אבל את זה הם רואים בגלל שהם טיפשים, כן? כי אם היית מספיק חכם, היית מסוגל למצוא את החוכמה שיש בתוך הדבר הטיפשי. אבל אם אתה לא מסוגל ליהנות מהדבר הטיפשי, זה אומר שאתה עצמך לא חכם. בכל מקרה, הרעיון הוא בשורה התחתונה, שתלמיד חכם שהוא לא נוקם ונותר, זאת אומרת, תלמיד חכם, הכוונה, שכל, מה זה תלמיד חכם? תלמיד חכם פירושו שכל של חוכמה. שכל שבו יש אצלך הפרדה בין להיות תלמיד חכם לבין להיות נוקם ונותר, זאת אומרת, שכל שיש אצלך הפרדה בין אחדות לבין נפרדות, שאתה חושב שיש אלוהים ועולם, שאתה חושב שיש לפני ואחרי, שאתה עדיין נמצא בנפרדות, זה לא יכול לעזור לך בשום צורה. אבל תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר, שזה נקרא השגת התכלית, שהוא מפיר את הכעס ברחמנות, שהוא גם מצד אחד אומר אני אגמור, וגם מצד שני אני כבר גמרתי. אז זה יכול להיות, זה דבר מפוחו. אם כבר ניצחת, מה שאתה להגיד אני אנצח. כפי שרבי נחמן אמר, אני ניצחתי בנצח, גמרתי ואגמור. מה זאת אומרת? מה שייך לומר את הדבר הזה? אם כבר סיימת, אז מה אתה ממשיך קדימה? זה כל הרעיון של אלוהים, שהוא גם אין אצלו שינוי בלפני הבריאה לאחרי הבריאה, ואף על פי כן יש שינוי בלפני הבריאה לאחרי הבריאה, ובין כל רגע לבין כל רגע יש שינויים. זה המהות של נוקם ונותר, ורק מי שהוא במהות הזאת של נוקם ונותר, ואיך זה גם קשור לעניין הכפירות והאפיקורסות, כי מי שחושב שיש דבר כזה כפירות אפיקורסות, הוא עצמו אפיקורוס.
כי אין דבר כזה פטורת אפיקורסות, כי כל דבר בעולם מלובש בו השם יתברך. ואני אגיד יותר מזה, מצד האמת, כל הדין אפיקורס, כי אין דבר כזה פטורת אפיקורסות, כי כל דבר בעולם מלובש בו השם יתברך. ואני אגיד יותר מזה, מצד האמת, כל הדיבורי אמונה שיש בעולם הם כפירה מוחלטת. כל הדיבורי אמונה מכל הסוגים הם הכפירה הכי גרועה בעולם. כל מחשבה שיש בעולם היא כפירה, שזה כבר הסברנו אותנו פעם אחת, כי אלוהים זה אין סוף. ואם אתה חושב על משהו, אז אתה בעצם דוחק את רגלי השכינה. כי אלוהים הוא אין סופי, אתה חושב על משהו שהוא לא אין סופי. בעצם אתה לא חשבת על אלוהים, כפרת באלוהים, הרחקת אותו, צמצמת אותו ממך. אבל למה כל דיבורי האמונה שיש בעולם הם בעצם דיבורי כפירה? כי כאשר, בוא ניקח נגיד את הפי שאמרתי קודם, נגיד שאני אומר יש אלוהים. למה יש אלוהים זה כפירה? כי ברגע שאמרת שיש אלוהים, בעצם אמרת שיש דבר שהוא לא אלוהים. כי אם אין דבר שהוא לא אלוהים, אז מה משמעות האלוהים? מה זה אומר אלוהים? אם אתה אומר שיש אלוהים, פירושו שלא אלוהים. אז אם אמרת שיש אלוהים ולא אלוהים, פירושו שאמרת שאלוהים שלך הוא לא כל המציאות. כי אם אתה אומר יש אלוהים, פירושו יש מציאות, שבתוכה יש אלוהים ויש עולם. אז המציאות גדולה מאלוהים שלך. לכן אני תמיד אומר ששני אלוהים, יש את האלוהים של היהודים או הדתיים או כל אחד שיקרא לזה, יש את האלוהים הגדול יותר, יש את המציאות שמכילה בתוכה את האלוהים ואת העולם כישות אחת. זה הכוונה של העניין. ולכן אפילו לומר שיש אלוהים זה כפירה, כי אתה בעצם אומר כביכול שיש משהו שהוא לא אלוהים. ולכן לא שייך לומר כפירה, כי כל דבר בעולם הוא כפירה. אלא מה? שהתלמיד החכם, שהוא יש לו שכל, הוא אין לו פעמים כפירה. בסדר גמור, אם אלוהים לא היה רוצה כפירה, הוא לא היה עושה כפירה. מה זה נוקם ונותר? נוקם ונותר, הכוונה מחלוקת, נכון? אבל מה גדול מהשלום? מחלוקת של שם שמיים היא גדולה מהשלום. מחלוקת של שם שמיים היא גדולה מהשלום. מה היא מחלוקת של שם שמיים? מחלוקת של שם שמיים פירושו זה שאלוהים ברא את העולם. זה נקרא מחלוקת של שם שמיים שהיא גדולה מהשלום. השלום פירושו האחדות שלפני הבריאה. שזה השכל הגדול שבו כל אחד. והמחלוקת של שם שמיים, זה מה שרבי נחמן אומר, בתורה סמכתה, המחלוקת של בין החכמים, שיש לך בין החכמים יש מחלוקת. שזה אומר ככה וזה אומר ככה. בריאת העולם זה נקרא מחלוקת לשם שמיים. אלוהים עשה מחלוקת לשם המחלוקת. לא מה שהדתיים חושבים מחלוקת לשם שמיים, זה כל שטות שהם מלבישים על הפירוש הזה. מחלוקת לשם שמיים פירושו שהמחלוקת היא לשם המחלוקת. אלוהים צמצם את עצמו. וזה נקרא מחלוקת. למה? כדי לצמצם את עצמו. לא בשביל שום דבר אחר. כי לא שייך לומר שום דבר אחר, כי הרי הוא לא חסר שום דבר. והוא לא עושה בשביל שום דבר. אם הוא היה רוצה, הוא היה שר עושה את מה שהוא רוצה. אלוהים עושה כי זה מה שהוא רוצה. הוא מצמצם כדי לצמצם. הוא עשה מחלוקת כדי שתהיה מחלוקת. אלוהים ברא את הטוב ואת הרע כדי שיהיה טוב ורע. למה? כי לא שייך לומר סיבה. כי באחדות אין סיבה. לפני בריאת העולם לא שייך שום סיבה. מה שייך לומר? אלוהים ברא את הטוב ואת הרע בשביל. רגע, אבל לפני שהוא ברא את הטוב והרע, עוד לא היה סיבות, עוד לא היה בשביל, עוד לא היה רצונות. מה שייך לומר? הוא עשה משהו בשביל, אבל לא בשביל שום דבר. ולכן המחלוקת היא לשם, זה נקרא, משיג את התכלית בכל דבר, שהדבר הוא התכלית. זאת אומרת, אלוהים עשה מחלוקת לשם המחלוקת. אנשים קשה להבין את זה, כן? כי אנשים מנסים לברוח במחלוקת, אבל לפעמים, בשלמות, אתה צריך ליהנות מעצם לזה שיש מחלוקת. לא בגלל שהמחלוקת מביא לך משהו. מחלוקת לשם מחלוקת, זה מה שאלוהים ברא את העולם, צמצם את עצמו כדי לברוא את העולם, כדי לצמצם את עצמו. זה נקרא מחלוקת לשם מחלוקת. זה נקרא שהוא נוקם ונותר, שהוא מכריע, שהוא גם לגמרי, הוא גם נמצא באחדות המוחלטת, והוא גם נמצא בנפרדות. כי אם הוא נמצא רק באחדות, כי אם הוא עושה הפרדה בין האחדות לנפרדות, כן דבר כזה, אני אתקן את עצמי. כי מי שנמצא באחדות, יכול להיות גם באחדות וגם בנפרדות. מי שנמצא בנפרדות לא יכול להיות גם באחדות וגם בנפרדות. זאת אומרת, אם אתה מנותק מהאחדות, אז אתה כל הזמן מנסה להתקרב לשם. אתה מנסה להתקרב, להתקרב לאלוהים, להתקרב לאלוהים, ונחזור בתשובה וכו' וכו'. אבל השטות הזאת של הרבנים או המשיחים או מי שזה לא יהיה שמנסים לקרב אותך לאלוהים, זה שטות מוחלטת. למה? כי אם אתה מנסה להתקרב אליו,
בעצם הרצון שלך להתקרב אליו, בעצם זה אתה אומר שאתה נפרד ממנו. אז אם אתה אומר, אני נפרד ממנו, אז אתה תתקרב אליו. ולכן השכל הזה של הנפרדות, שאומר שיש אתה ויש אלוהים, אתה צריך להתקרב אליו, הוא לא יכול לעזור לך. לא רק שהוא לא יכול לעזור לך, הוא עוד מרחיק אותך. כשאתה אומר, אני רוצה להתקרב אליו, פירושו שאתה רחוק. אבל מה יכול לעזור לך? אתה תלמיד חכם שהוא נוקם יותר. אם מישהו מנסה לגלות לך שאתה לא צריך להתקרב לאלוהים, לא כי אין אלוהים, אלא כי אין אלוהים. כי אין דבר כזה אלוהים, כי הכל זה אלוהים. אם מישהו מצליח להכניס לך את השכל הזה שנוקם ונותר, מה זאת אומרת? שהוא כביכול בשיא הכפירה, בשיא האפיקורסות, הוא נוקם ונותר. הוא כועס, צמצומים, דינים, כפירות, מחלוקות, כל הבלגן, כן? אבל אם הוא תוך כדי זה מכניס לך את השכל של האחדות, שתבין שזה בכלל אחד, זה מה שיכול לעזור לך. לכן רק תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר, רק השכל של האחדות שמחובר לנפרדות, רק הוא יכול לעזור לך. עכשיו ממשיך רבי נחמן ברסלב ואומר, ודע, כי הנושא של הנוקם יותר רבי נחמן אני לא בעיר אותו, הוא רק כתב שזה עמוק עמוק, כבר אני נתתי את הפירוש, כי זה לא פירוש כל כך מורכב, למרות שבתכלס זה פירוש מורכב, למה זה פירוש מורכב? כי עדיין קשה לאנשים להבין את הדבר והיפוכו הזה, מה זאת אומרת? איך הוא גם אין סוף וגם מצומצם, איך זה יכול להיות? שזה בעצם השאלות שבאות מהחלל הפנוי. כי האור אין סוף הוא השכל שיש מעל החלל הפנוי. ובשכל שיש מעל החלל הפנוי, שמה אין את השאלות של החלל הפנוי, כי שמה יש דבר מהיפוכו. כי החמישה דברים שנבדל בדרום ובדעיהם, או אחד מהם, זה שאין הבדל מלפני לאחרי, שדבר מהיפוכו זה אחד בכלל. זאת אומרת, מה שאני אומר, שהשכל של האין סוף, הוא בעצם התשובות לשאלות שבאות מהחלל הפנוי, שזה דבר מהיפוכו, ולכן זה עמוק עמוק, אבל בטח לזה השורה התחתונה, רק אם אתה מבין שכל ההפכים הם אחד, רק זה מה שיכול לעזור לך, חוץ מזה שום דבר לא יעזור לך. ודע, מי שיודע זאת, רבי נחמן אומר, מי שיודע את העניין הזה, מה זה האור הזה, איך מחלקים אותו, מה עושים איתו, למה נוקם מבין יותר, מי שמבין את הביזנס הזה, הוא יכול להחיות מתים, כמו שאמרו חמונו שחיים ואחת, עתידים צדיקים לאחות מתים. אבל אמר, מי שיודע את זה, הוא יכול לאחות מתים. כי הטיפשים חושבים שלאחות מתים הכוונה לקחת חתיכת בשר ולהגיד לה לדבר. זה מה שהם חושבים, שחשבו, אין לנו שום עניין איתם. אבל מה רבי נחמן אומר? שימו לב תורתו. רבי נחמן אומר, מי שיודע לעשות, הוא יכול לאחות מתים. למה? ויודע מה הוא מת. רבי נחמן אומר, קודם כל, אתה בכלל צריך לדעת מה זה מת. אם אתה לא יודע מה זה מת, איך תוכל לחיות מתים? צריך רק להסביר את העניין. כי על ידי שמחלק אלפים למאות, וממשיך האלפים לתוך המאות כנ"ל, על ידי זה נעשה ממוות מאות. על ידי שנכנסו האלפים לתוך העם, כאן זה משחק של צירופי אותיות, הוא לוקח את האלפים, מחלק אותם למאות, ואז הוא מוסיף א', יש מוות, הוסיף לו א', יצא לך מאות, כן, במשחקים, אבל העניין הוא די פשוט. העניין הוא שרבי נחמן אומר, חיים נצחיים יש רק לאשר יתברך. אין דבר כזה שאנשים יוכלו לנצח. אין דבר כזה. לא רק שאנשים לא יוכלו לנצח, גם התודעה של האדם גם היא לא יכולה לנצח. גם הנשמה היא לא נצחית. שום דבר בעולם הזה הוא לא נצחי. למה? כי הכל זה אפשרי המציאות. גם עכשיו אחרי הבריאה, זה גם אפשר למציאות, למרות שרבי נחמן בתורה נ"ב אמר שאחרי שנאצלו ומחויבי המציאות, גם עכשיו הם אפשרי המציאות. רבי נחמן התכוון למשהו אחר שם. בכל מקרה, כל מה שישנו חוץ מאלוהים זה נקרא אפשרי המציאות. שום דבר פה לא חי לנצח. אלא מה? העניין הוא שרבי נחמן אמר שמתפללים זוכרנו לחיים, כותבנו לחיים, רבי נחמן אומר איזה חיים? עכשיו, הטיפשים אומרים, אלוהים, תן לי לחיות עוד שנה, תן לי לחיות עוד שנתיים, אני צריך לעשות עוד מצוות, אני צריך לדאוג לאשתי, לילדים, משוגעים, חבורת משוגעים, לא מבינים שאין לזה שום משמעות. כמו בן אדם אומר לאלוהים, אלוהים, תן לי להיות עוד שנה בוקר לעשות עבודות שירות, מה זה נותן לך? רבי נחמן אומר, כותבנו לחיים, זוכרנו לחיים שאנשים אומרים בראש השנה, חיים הכוונה חיים נצחיים, תבקש מאלוהים שייתן לך שכל. כי רבי נחמן אומר שרק מי שיש לו את השכל הגדול, רק הוא חי חיים נצחיים. הכוונה שהוא חווה את החיים הנצחיים, הוא נמצא בחוויית האחדות, בחוויית הנצח. כי בסיפור על הקבוצנים,
רבי נחמן אמר, ואני, אין לי הוויה כלל, הקבצן הראשון ביום הראשון, מה אמר, אבל במצב שני, אני זקן, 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 חי חיים נצחיים. כי זה בחינה אחת. אם אתה עין, אם אתה איננו, אם אתה נכלל בין סוף, רק אז אתה חי חיים נצחיים. בכל מקרה, תחיית המתים, רבי נחמן אומר, מה זה תחיית המתים? תחיית המתים הכוונה שיחיה השפלות שיש בכל אחד. רבי נחמן אומר, בתוך כל אחד ואחד יש שפלות. כל אחד ואחד הוא חתיכת כלום, אפס מורפס. אבל אפס מורפס, כלום, זה הדבר הגדול ביותר שיש בעולם. להיות כלום, להיות הדבר שאינו מוגדר, זה בעצם הדבר הגדול ביותר. הדבר שמהווה את הכל הוא הכלום, החוסר הגדרה, הדבר שאי אפשר לחשוב עליו, לכן קוראים לו כלום. ורבי נחמן אומר, תחיית המתים, הכוונה שהשפלות שבך תחיה, שהאחדות, שהכלום, שהדבר הבלתי נתפס שבך יחיה, שאם אתה תצליח להכיל בתוכך את מה שאינו נתפס, זה נקרא תחיית המתים. כי בעצם לקחנו את הנפרדות, שהיא מתה. למה הנפרדות היא מתה? כי אין לה שום חיות מעצמה, היא כמו אור הלבנה, אין לה שום חיות. ואנחנו מחיים אותה, אנחנו מחברים אותה לאור השמש, אנחנו מכניסים לתוך הנפרדות, לתוך הצמצומים, אנחנו מחיים אותה במאחלות, זה נקרא תחיית המתים. ומי שמחכה שסבא וסבתא שלו בבית הקברות יקומו וידברו איתו, שמשיך לחכות. אולי ידברו, יכול להיות שידברו איתו, כן? מה זה ייתן לו, זה לא ייתן לו שום דבר. אבל שידבר איתם, שיריצו סיפורים, מה קרה, מה היה, סבבה. מה זה נותן? שום דבר זה לא נותן, אבל מי שבא ללכת לבית הקברות לחכות שהמשיח שלו יבוא וייתן לו לדבר עם אנשים מתים, זכותו המלאה לשבת שם, שיקח כיסא, שיתנחם מתחת לאיזה שמשייה של עקב במכת שמש, שיחכה שהמתים יקומו ויתחילו לדבר איתו, אולי זה יעניין אותו, כמו חזון העצמות היבשות אצל יחזקאל, הוא רצה שהעצמות האלה יקומו וידברו איתו. בסדר, כסיר, מה לעשות? נתקדם. ומי שאינו יודע זאת, אינו יודע מפני מה הוא עכשיו בשמחה. רבי נחמן אומר, מי שלא מבין את כל הנושא הזה של אורן סורף, איך הוא מלובש, איך לחיות מתים, מי שלא יודע מה זה מתים, מי שלא יודע איך לחיות מתים, מי שלא מבין את כל הנושאים האלה, אינו יודע מפני מה הוא עכשיו בשמחה. מה הכוונה? הכוונה יש בתורה של ויחד יתרו, שם רבי נחמן אומר שלכל שמחה יש שורש. ומה השורש של כל השמחות שבעולם? בפשוטו, השורש של כל השמחות שבעולם, הכוונה דבקות עם הבורא. זה, מה זה נקרא דבקות עם הבורא? דבקות עם הבורא פירושו ההבנה של האחדות, זה נקרא דבקות עם הבורא. זה נקרא דבקות עם הבורא. וכל דבר ודבר בעולם שבן אדם עושה והוא שמח ממנו, יש בתוכו טעימה של הדבקות עם הבורא. כפי שהסברנו לדוגמה קודם, כשיש לך התלבטות ואתה נרגע, זה סוג של דבקות עם הבורא. בן אדם שמקבל נגיד מתנה, נגיד ילד קטן, מקבל צעצוע. למה זה דבקות עם הבורא? כי הצעצוע זה בעצם התחדשות, יש לו איזה שכל חדש, איזה תגלית חדשה. מה זה הבורא? הבורא זה התגלית הכי גדולה בעולם. הגילוי של השכל, של האחדות, זה התגלית הכי גדולה בעולם. עכשיו, כל ה... למה בן אדם שמח בפועל? בן אדם שמח בכל השמחות שבעולם, בן אדם שמח כי התמלא הרצון שלו. בוא נלך באופן פשוט, כל השמחות שבעולם, השמחה נובעת מכך שהתמלא הרצון שלך. אז מה שורש השמחה? שורש השמחה זה האין רצון. כי יש לך רצון, יש לך רצון חיסרון, הרצון מתמלא, אתה מגיע לאיזון של אין רצון, ואז אתה שמח. זאת אומרת, יש לך בתוכך משהו שאתה מאוד רוצה אותו, וקיבלת אותו, אז אין לך את הרצון, ואתה שמח מכך שאין לך את הרצון. למה אתה שמח? לא בגלל שהתמלא הרצון שלך, אלא בגלל שאין לך רצון, בגלל אתה שמח. ומה? מה זה דבקות עם אלוהים? דבקות עם אלוהים פירושו לחוות את האין רצון. עכשיו, בפועל אתה יכול לחוות את האין רצון בתוך הרצונות. אתה יכול להיות נוקם ונותן ועושה ופועל ורוצה ואף על פי כן להיות באין רצון, שזה השלמות. אבל ההנאה היא מהחוויית האין רצון. והיכולת הגדולה זה לרצות. כמו אלוהים שהוא רוצה, והוא כל הזמן רוצה ורוצה ורוצה ורוצה, כי אלוהים עובד 24 שעות ביממה כל השנה, גם ביום כיפור, גם בשבתות, הוא לא נח. אלוהים של היהודים ביום שבת הלך לישון, כן? היו הרבה תקופות שהוא ישן בהם. אבל האלוהים האמיתי, הוא לא יושן ביום שבת, הוא כל רגע עושה את כל המציאות, הוא כל הזמן עובד, הוא כל הזמן רוצה. אבל אף על פי כן,
כל הרצונות מחוברים לרצון לסוף. למרות שהוא רוצה בכל רגע ורגע להחיות את כל העולם ולשנות אותו וכו' וכו', אף פעם אין לו שום רצון. זה הכל אחד מוחלט. עכשיו, אלוהים זה לא מישהו. זאת אומרת, אני אסביר אותם, לדוגמה, כשאתם אנחנו מסבירים על זה שאלוהים רוצה והוא לא רוצה באמת, הכוונה היא בעצם להסביר לך, תקשיב, למרות שאתה רואה שינויים, תבין שהאמירה, למרות שאתה רואה שינויים, תבין שזה אחד, היא מולבשת באמירה של למרות שאלוהים עושה, אף על פי כן אין אצלו שינוי ברצון. כי אלוהים פירושו הכוח שמניע את המציאות. אז אומרים לך, למרות שהכוח שמניע את המציאות משתנה כל הזמן, תבין שאין שינוי בין לפני לאחרי, כן? זה הכל, הכוונה שבסופו של דבר שתבין שזה אחד, זה הרעיון כולו. ומי שמבין את זה, אז הוא מבין מפני מה הוא עכשיו בשמחה, כי זה בסדר גמור ליהנות מהעולם הזה, זה בסדר גמור ליהנות מהכל, רק תבין במה אתה נהנה. כי אם אתה לא מבין במה אתה נהנה, אז אתה לא נהנה באמת, כי אתה לא נהנה בשורש, אבל אתה צריך להבין ממה נובעת ההנאה. מה זה תהנה באמת באופן רציף, דרך אגב. ואינו יודע הייחוד של ברוך שם קודם מלכותו לעולם ועד. רבי נחמן אומר, מי שלא מבין את הנושאים האלה, גם לא יודע מה זה ייחוד של ברוך שם קודם מלכותו לעולם ועד. כי שם יש את בעצם את ה... יש שם בעצם את הבחינה העליונה, אלוהים ואדוני והוויה ולפני ואחרי וייחוד העילה וייחוד הדתה. בסופו של דבר הכוונה היא, תכף הוא יביא פה עוד כמה דוגמאות, הוא תכף יגיד, גם אינו... בוא נקרא, ואינו יודע מה זה, אני דלג עליו לחזור לגבי הציקי קדירה, ואינו יודע מה זה חש מחשמל, ואינו יודע מה זה נוגה, כמו שכתוב בנוגה לא סביב, ואינו יודע מה מוסר מקבל, ואינו יודע מה בריד, ואינו יודע מה חלקים עליו. יש פה כמה בחינות שרבי נחמן אומר שרק מי שמבין את החיבור של ההפכים האלה, רק הוא בעצם מבין את הייחוד של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כי יש שם בעצם את החיבור של הבחינה העליונה עם הבחינה התחתונה, של האחדות עם הנפרדות, שזה בעצם החיבור של החש מחשמל, וזה בעצם החיבור של מעשה מרכבה. זה נקרא מעשה מרכבה. מעשה מרכבה, הכוונה, הצורה שבה העליונים רוכבים על התחתונים. החיבור של האחדות לנפרדות, זה נקרא מעשה מרכבה. ולכן רבי נחמן התלוצץ מהרמב״ם, כיסח אותו, על זה שהרמב״ם אמר שמה שיש לו בספר שלו, הלכות יסודי התורה נעלים ברמב״ם, ביד החזקה, הרמב״ם כתב, וזה מעשה מרכבה, רבי נחמן אמר, זה מעשה מרכבה, זה מעשה טמטום. הטמטום רחב עליך וכתב את הספר, רבי נחמן אומר, מעשה מרכבה זה משהו אחר. הוא לא הסביר מה זה, אבל מעשה מרכבה הכוונה, החיבור של האין סוף לסוף. להבין איך העולם נברא, להבין איך האין סוף צמצם את עצמו, זה נקרא מעשה מרכבה. כי זה הדבר היחיד, היחיד שאי אפשר להבין אותו, זה איך אין סוף צמצם את עצמו. בתורה סמך דל, אתה לא יכול להבין איך אלוהים צמצם את עצמו. אין אפשרות להבין כזה דבר. ואם אתה מבין את זה, זה נקרא מעשה מרכבה. כי אתה באמת מבין איך האין סוף מלובש בתוך הסוף. איך האין סוף מצומצם. זה נקרא להבין מעשה מרכבה. ומה זה נקרא נוגה? נוגה זה בעצם הממוצע שיש בין הקדושה לבין התרומה. זה נקרא... אינו יודע מה זה נוגה, כי יש מבחינת נוגה שהיא נמתקת וכו' וכו'. נוגה, הכוונה, זה עוד פעם, הלבוש של הקדושה בתוך התרומה, זה נקרא נוגה, שאתה צריך לברר אותה, לברר את הטוב מהמה, לראות אותה וכו' וכו'. זה הכל אותו בחינה. ואינו יודע מהו ברית. גם כן פה רבי נחמן אומר, הרבה אנשים חושבים ברית, פגם הברית, מה שאנשים מבינים, נושא של תאוות ניוף וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, לא, אתה לא מבין את השורש של העניין. כי רבי נחמן אמר במקום אחר, שברית זה בכלל הנושא של קדושת המחשבה בתורה של תיקון הכללי. שם רבי נחמן מבאר את השורש של הברית, כי בסופו של דבר, בן אדם צריך להגיע למצב שלא יהיה אצלו הפרדה בין הנפרדות לאחדות. כי הנואף הכי גדול בעולם זה אלוהים. מה זה נואף? נואף זה מישהו שמתעסק עם נשים. מה אלוהים עושה כל היום? איזה בן זיווגים. אלוהים, הבחינה של האחדות, כל מה שהיא עושה כל היום, מתעסקת עם נשים, מתעסקת עם גופים. למה? כי הבחינה העליונה זה נקרא איש, הבחינה התחתונה זה נקרא אישה, אלוהים זה נקרא איש, העולם זה נקרא אישה. אלוהים זה נקרא ללא גוף, העולם זה נקרא גוף, הגוף של אלוהים זה העולם. עכשיו, מה אלוהים מתעסק כל היום? ברצונות, בגופים, בלבושים, בצמצומים. אבל אף הפיכם לא אלוהים.
זה נקרא תיקון הברית. אם אתה מסוגל להיות בתוך ענייני העולם הזה, ולחוות את זה כפי שאלוהים עצמו חווה את זה, זה נקרא שלמות תיקון הברית. זה נקרא שלמות תיקון הברית. ואינו יודע מפני מה חולקים עליו, כי יש הרבה כאלה שחולקים, מה זה נקרא חולקים עליו? מה זה נקרא חולקים עליו? בפשוטו הכוונה שאם אנשים מתווכחים איתך ורבים איתך וזה, אתה לא יודע, למה הם מתווכחים איתי? מה הם רוצים ממני? אבל חולקים עליו, הכוונה, כל דבר שקורה לאדם נגד רצונו, זה נקרא שחולקו עליו, קרה לו משהו נגד רצונו. ואינו יודע מפני מה חולקים עליו, הכוונה היא שמי שלא מבין את ה... בן אדם קורא לו בחיים הרבה דברים. ורוב מה שקורה לאדם בחיים זה נגד רצונו, כן? עצם זה שאדם קיים, מצלם את זה גם כן נגד רצונו, כי האדם בכלל רוצה להיות באחדות והוא קיים, זה בכלל נפרדות. ומי שלא יודע למה אלוהים ברא את העולם, מי שלא יודע מה עשה מרכבה, למה אין סוף צמצם את עצמו, איך הדברים האלה עובדים, אני לא יודע מפני מה חולקים עליו, הוא לא יודע למה יש מחלוקת. כי הכסילים חושבים לדוגמה, ניתן דוגמה, הכסילים חושבים לדוגמה שלמה אלוהים ברא את העולם הזה, בשביל העולם הבא, העולם הזה הוא פרסדור, כמו שאמרו חז"ל, טיפשם מזוכרם לברכה, אמרו, העולם הזה הוא פרסדור בפני העולם הבא. הם לא יודעים מפני מה חולקים עליו, הם לא יודעים למה יש את המחלוקת, למה יש את בריאת העולם, למה יש את הצמצום. הם היו כל כך טיפשים, רק תקלטו מה קרה שם. בית הלל ובית שמאי שנחשבים לחכמים גדולים, ישבו וחשבו וחשבו וחשבו, שאלו, האם טוב לאדם שנברא או שלא נברא? שאלה רצינית, שאלה מאוד קשה, שאלו, כן? וחשבו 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 וחשבו, כל החכמים החכמים המתוחכמים האלה חשבו איזה מסקנה הגיעו, נבנו וגמרו. חבורת ההדיוטות הזאת החליטה פה אחד, כאילו בכל הם מתווכחים, ודבר אחד הם הסכימו, מה הם הסכימו? נבנו וגמרו, נוח לו לאדם שלא נברא משנברא. ומשנברא יעסוק בתורה ובמצוות, כאילו תראו עד אחד הטמטום מגיע, יושבים חבורת פסיכים, יש לקח להם שנה שלמה, חשבו וחשבו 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 וחשבו, והגיעו למסקנה שיותר טוב שהבן אדם לא נברא. זאת אומרת, הם לקחו משהו שאלוהים עושה, והם ברוב חוכמתם במרכאות, הגיעו למסקנה שיותר טוב שהבן אדם לא היה נברא. מי אתם שתגידו שיותר טוב שהבן אדם לא היה נברא? יותר טוב שהטמטום שלכם לא היה נברא. זה כמו שהפסיכים האלה ישבו, יחשבו, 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 יותר טוב שאלוהים לא יעבור את העולם. מי אתם שתגידו לאלוהים מה יותר טוב שהוא יעשה? אם האדם נברא, אז הוא אומר שיותר טוב שהוא נברא. ואתם חבורת מטומטמים, תנסו להבין למה הוא נברא. זה הכל. אם אלוהים ברא את האדם, אז יותר נוח לו שנברא. סוף פסוק נקודה. למה? כי אלוהים ברא אותו, אז נוח לו שנברא. ככה, אין דיון בזה. אלוהים רצה לברות, אלא אם כן אלוהים שלך מטומטם, כן? שזה אין לי שום בעיה. אם הם מכסחים את אלוהים שלהם, אני בעד. אם נוח לו לאדם שלא נברא משנברא, הכוונה היא שהם נגד אלוהים שלהם, סבבה, אני בעד לגמרי, כן? אבל אם אנחנו מדברים על האלוהים האמיתי, הוא ברא אותך. אז מי אתה שתגיד, נוח לו שלא נברא? מה, אתה חושב שאלוהים לא יודע את מה שאתה יודע? איך הגעת למסקנה מעוותת שנוח לאדם שלא נברא משנברא? ומה הטמטום שאני אומר? טוב, אז משנברא יעסוק במצוות וכו' וכו'. חבורת פסיכי מוחלטת. עכשיו רק הגודל האבסורד פה, שבדרך כלל בית הלל ובית שמאי מתווכחים, אבל על זה הם הסכימו. זאת אומרת, זה כאילו ההוכחה שהם כולם מטומטמים, זאת אומרת. אם השור שנדח את הפרה, אם צריך לשלם ככה או צריך לשלם ככה, על זה מתווכחים. כי יש להם ויכוחים, הם לא קולטים שזה לא משנה. שיש שכל גדול יותר, כל מתווכחים, לעשות ככה, לעשות ככה, זה מותר או זה אסור, זה טמא וזה טהור. כל הזמן מתווכחים וחופרים, לא קולטים שהחיים האלה טובים, כל הזמן חופרים, מצוות עבירות, עבירות מצוות, כל הזמן חופרים. חפרנים. אבל על מה הם הסכימו? הסכימו על הדבר המטופש ביותר בעולם. זאת אומרת, זה כמו כל המשוגעים בבית משוגעים, המשוגעים בבתי המשוגעים כל הזמן מתווכחים. אבל על דבר אחד הם הסכימו. המשוגעים בבית משוגעים, על דבר אחד מסכימים. שההוא שנמצא שם הוא משוגע. זאת אומרת, החכם היחיד בבית משוגעים, כל המשוגעים מסכימים שהוא משוגע. זאת אומרת, הם לוקחים את השכל של אלוהים, כמו הרמב״ם שם משוגע, למה? בספר של מילות ההיגיון, הוא לקח את הדבר היחיד האמיתי ואמר שהוא שקר. הוא לקח את השכל של אלוהים בכבודו ובעצמו ואמר שזה הדבר הזה, זה שיא השיגעון. זאת אומרת, הרמב״ם אומר, זה שיא השיגעון. כמו בית הלל ובית שמאי, חשבו, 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 הגיעו למסקנה שאלוהים משוגע. כי אם אתה אומר ש...
נוח לו לאדם שלא נברא, אז מה, אלוהים לא ידע את זה? מה זאת אומרת? הוא ברא, נוח לו שנברא. זאת אומרת, ולכן אני מסביר כל הזמן, שהם נקראים טיפשים וזיכרונם לברכה, למה? כי אם חבורת הדיוטות יושבים ומגיעים למסקנה שאלוהים משוגע, זה אומר שהם משוגעים. זה כל הסיפור, ולכן נקראים טיפשים. עכשיו, המטומטמים שבאו אחריהם, שהם עוד יותר מטומטמים, אז הם קוראים להם חכמנו, כי גם בבית משוגעים, המשוגעים הנמוכים אומרים, תראה את ההוא איזה חכם הוא. הוא כל כך משוגע שהוא נדמה לך כחכם. אבל מצד האמת, הם מטומטמים בסך הכל. זה כל הסיפור כולו. ואז זה קשור לפה, כי אינו יודע מפני מה חלוקים עליו. אינו יודע מפני מה חלוקים עליו, הכוונה, הוא לא יודע למה יש מחלוקת. למה אלוהים ברא את העולם? מה הסיבה של אלוהים ברא את העולם? אז הם מתחילים לסבך. הוא ברא את העולם הזה בשביל אלוהים, בשביל העולם הבא. סליחה? אלוהים עושה דבר בשביל דבר אחר? אם הוא היה רוצה לברוא את העולם הזה בשביל העולם הבא, הוא היה בורא את העולם הבא. מה, הוא צריך לברוא את העולם הזה בשביל העולם הבא? כמו, למה אלוהים נתן לך יצר הרע? כי יש למה תכיסופה, אז תלך עם הבושה, אז תתבייש, ולכן אלוהים צריך להתעלם בך, להראות לך יצר הרע, סליחה? אם אלוהים היה רוצה, היה עושה שלא יהיה למה תכיסופה. מי ברא את הלמה תכיסופה? גם אלוהים, אלוהים היה יכול לבטל את הלמה תכיסופה. אם אלוהים היה רוצה לעשות טוב, הוא ישר היה עושה טוב, הוא לא עושה לך בשביל העולם, אבל כל מיני שטויות מטופשות כאלה, כן? זה נקרא, אינו יודע מפני מחלוקים עליו, הוא לא יודע מפני מה יש מחלוקת. כי הוא לא מבין למה האין סוף צמצם את עצמו, ולכן אני תמיד אומר שכל אחד צריך לחקור. למה נוצר הרצון של אלוהים? למה נוצר? איך נוצר? מה זה אלוהים ואיך נוצר רצונו? לא למה הוא ברא את העולם. למה נוצר הרצון של אלוהים? כי בריאת העולם הראשונה התרחשה ברגע שאלוהים רצה לברוא את העולם. ברגע שאלוהים רצה לברוא את העולם, ברגע שנוצר לו רצון, ברגע שהוא רצה. זה נקרא בריאת העולם. אז איך נברא העולם? איך נברא הרצון של אלוהים? ומי שיבין את זה, יבין מפני מה חולקים עליו ובמה הוא שמח וכו' וכו'. עכשיו נסביר את העניין של הציקי קדרה. ולא יודע מה זו ציקי קדרה שאמרו חכמים לזכר לברכה, משל לבת מלך שהעריכה ציקי קדרה, תומר, יש לה בינה, לא תומר, יש לה צער. מה זאת אומרת? מסופר על בת מלך שעברה ברחוב, ופתאום היא העריכה את הציקי קדרה. מה זה את הציקי קדרה? את הריח של השאריות של האוכל של איזה מישהו עני. זאת אומרת, היא עברה ברחוב, עברו לה איזה בית בשכונה של העניים, והעריכה את השאריות של האוכל של, של אותו משפחה עניה. עכשיו, אם היא תאמר, והיא פתאום מאוד רוצה לאכול את הציקי קדרה האלה, ככה היא רוצה. היא רוצה דווקא לאכול את הציקי קדרה, את האוכל הכי פשוט, זה מה שהיא רוצה לאכול. עכשיו, אם היא תאמר, יש לה גנאי. אם הבת מלך תגיד, אני רוצה לאכול את האוכל הפשוט הזה. לא מתאים, אני בת מלך, אני לא יכולה לאכול כאלה דברים. אבל אם לא תאמר, יש לה צער. כן, אבל מה לעשות, אבל זה מה שהיא רוצה. זה המשל. מה הנמשל? בדיוק על אלוהים. מצד אחד, לא מתאים להגיד שאלוהים רצה לברוא את העולם. מה, אתה אלוהים, אתה צריך לברוא את העולם? זה לא מתאים. אבל מצד שני, אבל זה מה שהוא רוצה. זה נקרא, תאמר, יש לגנאי. זאת אומרת, אם אלוהים באמת הסביר לך, מצד אחד זה שהוא ברא את העולם, זה כביכול צמצום. זה נקרא, יש לו גנאי. אבל מצד שני, לא תאמר, יש לו צער. זה הכוונה, הבת מלך, הכוונה אלוהים. שריך הציקי קדרה, הכוונה כל מה שאלוהים עושה זה נקרא ציקי קדרה, כי זה בעצם נקרא דברים איכותיים, לברוא את העולם, להתעסק פה, לעשות ככה, לעשות ככה, זה לא... ויש פה את הבחינה של הגנאי ואת הבחינה של הצער, כי מצד אחד זה לא הגיוני של אלוהים לברוא את העולם, מה הוא צריך, אבל הוא בשלמות, למה הוא ברוא את העולם? ומצד שני, אם הוא לא יאמר, אז... ומשיח יודע כל העניין הזה בשלמות. רבי נחמן אומר, אבל תדע לך, שמי יודע את כל הדבר הזה? את כל הדבר הזה יודע את זה המשיח. מה זה המשיח? מי שרוצה לחשוב שהמשיח זה בן אדם, שעכשיו צער ואין לנו שום בעיה. אבל משיח הכוונה השכל. זאת אומרת, השכל הגדול, זה נקרא משיח. מה זה נקרא? מה יקרה שעבור המשיח? עכשיו המשיח, אנשים יקבלו שכל. זה כל הסיפור כולו. אז משיח יודע את כל העניין הזה בשלמות. זאת אומרת, מי שמבין את הדבר הזה, הוא בעצם נקרא מבחינת משיח. זאת אומרת, להגיע לימות המשיח פירושו להבין את ה... להבין בעצם למה אלוהים ברא את העולם, זה נקרא שבא המשיח. אבל הצדיקים אינם יודעים אלא כשעושים מאלפים מאות.
ואלו הצדיקים שהם נוקמים ונותרים שיכולים לעשות מאלפים מאוד הם חגורה למשיח. כאמור בוטל נראה לברכה, אם ראית לבי חכם, חוגרו למותניך, מבחינת חגורה למשיח, שאמר בצדיק עזר מותנם כתרגומו. לא צדיקה סחור סחור לה, מבחינת מתין מתין, דן מאות, דן משיח הולכה, ואלו הצדיקים מחיים את הצדיקים הקטנים. בכל מקרה, מה שרבי נחמן אומר פה זה שיש שתי בחינות, כי יש פה כמה בחינות בעניין הזה, יש פה כמה הבנות. העניין הראשון הוא, שקודם כל כפשוטו, הכוונה, כשמישהו בא לגלות לך שכל, אז מה זה נקרא המשיח? אוקיי, רבי נחמן אמר, כל מה שהמשיח יכול לעשות, גם אני יכול לעשות, אלא מה? שלא, אתם תקשיבו לי, אתם לא תקשיבו. והיו עוד כל מיני חילוקים במה שהוא אומר בין הרבי המשיח. הרעיון הוא שכל אחד שמגלה שכל בעולם, את השכל של האחדות, זה נקרא משיח. עכשיו, אם זה השכל הסופי, זה נקרא המשיח. ואם זה השכל שלפני השכל הסופי, זה נקרא חגורה למשיח. מה זה נקרא חגורה למשיח? חגורה למשיח, הכוונה הקדמה למשיח. עכשיו אני אסביר את זה בכיוון אחר. הכוונה היא שיש לנו סוגי שכל שונים בעולם, וככל ויש פה עוד פעם, יש פה שני שכלים. השכל הגדול ביותר, אז השכל של המשיח, זאת אומרת להבין את הדבר הזה בשלמות, זה נקרא המשיח. אם אתה מבין את הדבר הזה בשלמות, אתה המשיח, בא המשיח שלך, אתה לא צריך יותר לחכות למשיח. לא כמו האתאיסטים שכל בוקר בתפילה, כמו הרמב״ם, שעשה 13 עיקרים, ואמר, הוא היה אתאיסט. אז הוא אמר, כל בוקר תגיד, אני מאמין בביאת המשיח. אחד מה-13 עיקרים של האמונה של היהודים. למה? כי הם אתאיסטים, הם חושבים שאם יבוא המשיח, החיים יהיו יותר טובים. לא מבינים שהמשיח נמצא פה ועכשיו, בתוך החיים, תקבל שכל. מה אתה מבקש מאלוהים שיבוא המשיח? אלוהים מבקש ממך שתפסיק לבקש מאלוהים שיבוא המשיח. זה הרעיון, מה זה נקרא ביאת המשיח? ביאת המשיח פירושו שתפסיק לרצות שיבוא המשיח, שתפסיק לחכות שיהיה יותר טוב. המשיח פירושו שיהיה יותר טוב. אבל רק אם לא תרצה שיהיה יותר טוב, רק זה יותר טוב. ביאת המשיח פירושו כאשר האדם מגיע להבנה שהוא לא מחפש שיהיה יותר טוב. שהוא באמת, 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 מה שיש לו טוב לו בשלמות, הוא לא מחפש שום דבר יותר טוב. זה נקרא ביאת המשיח. עכשיו, אם אתה מבין את כל הנושא הזה בשלמות, איך האין סוף צמצם את עצמו, שזה בעצם מעשה מרכבה, שזה בעצם למה נברא העולם, למה חולקים עליו, מפני מה אתה שמח, מה משמח אותך, מה זה מת, מה זה חי, מה מחיה את הנפרדות, מה מחיה את האחדות, וכו' וכו'. אם אתה מבין את זה, זה נקרא משיח. אבל עד שאתה מבין את זה, יש את הבחינה של חגורה למשיח, שזה בעצם ההקדמות. השכלים הקטנים יותר הם בעצם נקראים חגורה למשיח, הם בעצם ההקדמות. מה זה נקרא סביב? סחור סחור לב. מה זה סחור סחור? כוונה הקדמות שמסביבים את המכוון. יש לך עוד הקדמה ועוד שכל ועוד שכל ועוד שכל ועוד שכל ועוד שכל. עד שבסופו של דבר אתה מגיע לשכל הראשון, אתה מבין את הכל בשכל אחד, ואז נופל לך סימון, כפי שרבי נחמן אומר, נפתחו השמיים ויראי מראות אלוהים. נפתחו השמיים ויראי מראות אלוהים. הכוונה היא שמתגלים לו כל השכליות. הכוונה שהבן אדם מבין את השורש של השכל של העולם, הוא מבין את הסיבה הראשונה. הוא מבין למה יש סיבה ראשונה, שזה נקרא הסיבה הראשונה. כן, להבין שאלוהים זה הסיבה הראשונה, זה לא נקרא להבין. להבין למה יש סיבה ראשונה, מי ברא את אלוהים, למה אלוהים קיים, למה הוא קיים, למה יש לו רצון, זה נקרא להבין את הסיבה הראשונה. כי אם הסיבה הראשונה היא רצונו של אלוהים, אז לא יבדה שום דבר. למה יש לאלוהים רצון? וגם אחרי שתבין למה יש לו רצון, בגלל מישהו אחר, אוקיי? אבל למה לאותו מישהו אחר יש רצון? מה היה לפני כן, ולפני כן, ולפני כן? אם תבין את זה באמת בשלמות, זה נקרא שהגעת לימות המשיח, ושיהיה לכולם המשך יום של הבנה אמיתית של האור אין סוף, שכל אחד ואחד יכול ליהנות ממנו באמת. תודה.